שלום וברכה, שמי אליעזר עזריאלי. אנחנו בעזרת השם מתחילים שיעור חדש בעניין פסח וגם בעניין האקטואליה שיש היום. אנחנו רואים שמספרים לנו על חוק להוציא גזר דין מוות למחבלים. כולנו שמחים שאנחנו חיים בארץ ישראל, כולנו שמחים שיש חוק שבעצם מגן על הזכויות שלנו כיהודים. אבל החוק הזה הוא לא חוק, והוא בעצם מצגת לדבר שהוא לא יהיה. בסופו של דבר, כאשר הם רוצים כן להשמיד, להרוג ולאבד את המתנגשים בעם ישראל, אז הם באמת מתנגשים כאשר הם רוצים, כמו שעשו לצורר האיראני, וככה הם עושים לכל מי שצריך לעשות. צה"ל יודע. הם עושים את העבודה, אנחנו לא נגיד את הדברים האלה כדבר שהוא עושה כמצליח, כי אנחנו לא מסכימים עם השיטה הזאת. אבל בכל אופן, אנחנו צריכים להיות מאוחדים. למה? כי אחד הדברים שבפסח אנחנו עושים, אנחנו יושבים ביחד, אנחנו מספרים לילדים שלנו, מספרים להם, והגדת לבנך את אשר התעללתי במצרים. יש לנו מצוות ההגדה, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. יש לנו איזו נקודה שאותה אנחנו צריכים להדגיש. אנחנו יכולים לשבת כמו אנשים אחרים ולציין בסיסמאות את כל ההצלחות שלנו. הצליחו לעשות חוק להרוג מחבלים, כאילו שאי פעם השתמשו בחוק הזה, חוץ מאייכמן הרשע, שאותו הוציאו להורג בחוק כזה, אף פעם לא הוציאו חוק, מלבד שהם עושים את זה מדי יום, כאשר הם רוצים לעשות את זה לצורר האיראני ולכל מי שהם רוצים לעשות. אבל יש איזה משהו בהגדה שאנחנו צריכים להגיד לילדים שלנו שהוא חשוב. כנגד 4 בנים דיברה התורה, 1 חכם ו1 רשע, לא כל אחד מסתדר בינינו. אנחנו רואים שיש מלחמה חיצונית ויש מלחמה פנימית. המלחמה באיראן ולבנון היא חיצונית. ויש מלחמה פנימית שבגינה התחיל 7 באוקטובר. כולנו יודעים, 7 באוקטובר התחיל דווקא בגלל שהיה מחלוקת פנימית. המחלוקת בין החוג הליברלי, שהוא רב בארץ, אבל החוג השומר תורה ומצוות, שהוא גם כן רב והולך ומתרבה. בזמן מצרים, אמר פרעה הרשע, הבה נתחכמה לו פן ירבה. וזה היסוד שאנחנו רואים שממש כל הארץ סוערת על זה, וב7 באוקטובר האויבים שלנו, הם ראו שאנחנו לא מאוחדים. וכאשר הם ראו שאנחנו לא מאוחדים, הם קמו ותקפו. אבל מבארת לנו ההגדה של פסח, שיש לנו עכשיו מסר להעביר לבנים שלנו. אנחנו חיים בסיטואציה שאומרת ההגדה, ארמי עובד אבי, וירד מצרים אבי הגורשם בהמתי מעט. ההגדה היא לא באה רק לספר לנו על הניסים של דם צפרדע כלים הרוב דבר שכין ברד הרבה חושך מכת בכורות. 10 המכות רק עליהם אנחנו מבארים? לא, אומרת לנו ההגדה נלקחת מתוך מקרא ביקורים בפרשת כי תבוא בספר דברים. ואיפה בעצם היסודות לספר למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. אנחנו צריכים לספר בוודאי גם על 10 המכות, אבל יש עוד איזו נקודה שבה מתחילה ההגדה. והגדת לבנך. מהי ההגדה? אומרת ההגדה, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה. היה את לבן הארמי. הוא המלחמה החיצונית שלך, אותו פרסי כביכול. ארמי שבא מארם, מאזור פרס כידוע. אותו ארמי רצה לעקור את הכל. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי. לבן הארמי ביקש מה? לעקור את הכל. ומה ביקש פרעה? פרעה היה כביכול טוב איתנו. הוא זה שנתן לנו רשות גם להתארח. פרעה, מה הוא ביקש? פרעה ביקש רק על הזכרים. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי. לבן הארמי ביקש להרוג, לעקור את הכל. ופרעה מה ביקש? רק גזר על הזכרים. וזה הדבר שאנחנו צריכים להגיד לבנים שלנו. אתם נמצאים בסיטואציה של חיצוני. מנסים להגיד לכם, הבעיות שלנו הן רק חיצוניות. בואו נפתור את הבעיה, מה? עונש מוות למחבלים. זה לא יקרה בסופו של דבר, כי אנחנו גם אנשים הומנים, אנחנו לא הורגים אנשים ככה, וחלילה מה שנעשה לאייכמן זה בגלל שהוא הצורר הזה, הגיע לו העונש שלו. אבל בסופו של דבר, כשהם רוצים לחסל את הצורר האיראני, הם עשו את זה גם כן בלי מערכת משפט, הם פשוט הורידו עליו טיל. אז אנחנו כן מקיימים את זה בסופו של דבר, אבל אנחנו חוזרים לנקודה. יש לנו מלחמה פנימית ומלחמה חיצונית. במלחמה הפנימית אנחנו חייבים לשלב ידיים ולהשלים. המלחמה החיצונית היא מבלבלת. זה נראה לנו שאנחנו צריכים להתלחם ארמי עובד אבי. הוא בא להרוג את כולנו, הצורר האיראני הזה. הוא ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים,
כמו שנאמר אצל המן הרשע. ככה אותו צרור איראני אומרים לנו שהוא כל הזמן. אבל אומרת לנו התורה, אני מגן עליכם מזה. אז תגידו, אנחנו עכשיו בכוחנו ועוצם ידינו עשינו את זה? בוא נהיה ריאליים. כולנו יודעים שעכשיו 300 מיליון שיעים, החלום שלהם זה להשיג נשק אטומי, ממה שהם יכולים לקנות מרוסיה או מצפון קוריאה, ולהשיג וחלילה להשמיד. אבל אנחנו מתפללים שזה לא יקרה, ורק בזכות שהקדוש ברוך הוא, כי הוא לבדו מרוב וקדוש פועל גבורות, עושה מלחמות. הקדוש ברוך הוא עושה מלחמות, הוא בעל גבורות, אבל לב מלכים ושרים ביד השם. אלמלא כן שבכל דבר דור קמים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה היסוד שאנחנו באים להגיד לילדים שלנו. בכל דור ודור רוצים להשמיד את עם ישראל, אבל בגלל שעכשיו אני עושה מאמצים ונלחם נגד כל העולם, אני לא אומר שכולנו לא התעוררנו בשמחה קצת בגלל העניין הזה, כי כולנו רוצים רווח והצלה יעמוד ליהודים. אבל יש פה את המלחמה הפנימית שאנחנו חייבים להתאחד, ואם אנחנו לא נבין שהמחלוקת הזאת הפנימית היא התחילה את 7 באוקטובר, המחלוקת הזאת הפנימית כנגד החוג הדתי היא זו שגורמת לכל העולם, גם לקנדה וגם גם לאנגליה, להתעורר ולהגיד ולהצביע לפני כמה חודשים באו"ם שאנחנו נמצאים במדינה אחרת, היא לא שלנו. הם כבר לא קוראים לזה ישראל, הם קוראים לזה פלסטין. אתם כובשים, ככה הם אומרים להם. אז הם נותנים את המדינה הזאת רק ליהודים. ליהודים שנראים להם כיהודים. אבל במצב הזה שהם רואים אותנו, הם אומרים, יש לנו ספק. כמו שנאמר בפרשה ואתחנן, ספר דברים, היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. העמים יודעים, יש איזו חוכמה, היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר יאמרו, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. הם יכולים כביכול להתבונן מהצד ולהגיד, הארץ הזאת, למי היא שייכת? והם מצביעים, וכמו שהבנו, לא לטובתנו. אז המלחמה הפנימית, אנחנו באים להגיד לילדים שלנו, שהיה אדם וקראו לו פרעה, ופרעה הרשע הוא מצא דרך אחרת להכביד במלחמה פנימית. הבה נתחכמה לו פן ירבה, ונוסף גם הוא על שונאינו, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. הם עינו אותו בעינוי נפשי. אומר ירון זליקה, שהוא שר האוצר לפני כמה קדנציות, הוא אומר, אתם תמימים, הצעירים שיש היום, יש 1,000,000 דירות חסרות לאנשים שהם כבר לא צעירים, הם כבר הגיעו לגיל 40. אנחנו עומדים לחתן את הילדים, בעזרת השם, כל מי שעומד לחתן את הילדים, עומד ורואה, ירון זליקה אומר, המצב היום לא היה והוא לא קיים בשום מדינה אחרת בעולם. ילדים שרק כשיגיעו אולי לגיל 80 יסיימו את המשכנתה שלהם. זוהי עבודה שפרעה, כביכול בדרך שפרעה נהג, כמו שנקרא ונאמר שמה, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. ויבן ערי מסכנות לפרעה את פיתום ואת רעמסס, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. היסוד שלנו בעצם שהם בבניין הקשו את העבודה, ולכן חג פסח הוא חג החירות, אבל אנחנו מטבלים אותו ביחד עם העבודת פרך. הגאולה שלנו היא גאולה שהיא צריכה לבוא ולהיות מושלמת, שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. היסוד שלנו זה להתעורר שהגאולה עוד בוא תבוא, אבל היא ביסוד אחר. הגאולה הפנימית. ברגע שנתאחד באופן שנקרא, ויחן ישראל כנגד ההר כאיש אחד בלב אחד. אבל איך הגאולה הפנימית נראית? אומר הכתוב בספר שמות, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, מהי ההגדה? ולמען תספר את אשר התעללתי במצרים. אנחנו כביכול רואים את הממשל שהם קמים ואומרים לנו כמה אנחנו גיבורים. אנחנו גיבורים בחוץ, אנחנו גיבורים כנגד המחבלים, אבל בסופו של דבר כולם רואים שהממשל כביכול ימין הוא לא ימין. כביכול לא הצליחו להשיג את המינימום שכאשר אפילו יש נשיא אוהד כמו טראמפ שאומר, קחו את כל הארץ. הוא לוקח את כל העזתים ומוכן לקחת אותם לחוץ לארץ, על חשבונו, לתת להם וילות שם, לא אכפת לנו, העיקר לא פה. תנו לנו את הארץ ליהודים. אז כולנו נלחמים על זה, יש את המגזר הליברלי והלא ליברלי, אבל הם כביכול עומדים ואומרים לנו, הנה, אנחנו הצלחנו במשהו, קבענו עוד חוק של חיסול מחבלים, דבר שלא יקרה מעולם, כי אנחנו אנשים הומניים ואנחנו לא פוגעים באף אחד. אז מה? רק כדי להראות, הנה, עשינו עוד משהו, אבל את המלחמה הפנימית שפרעה הרשע, הוא התחיל את האות שלה,
כבר לפני יותר מ3,000 שנה. הדרך שלו מה? תכבד העבודה על האנשים. לצערנו היא קיימת כנגד מגזר, או באופן כללי, שאם איזה מגזר דתי מקבל קצת מהתקציב, שדרך אגב הוא מגיע גם ככה מאמריקה, כי אנחנו יודעים שהכסף הוא מודפס, אז שלא יעבדו על אף אחד. הכסף הוא מודפס, אבל זה כבר דיברנו בארצות אחרות, ארצות הברית לא מתאמצת בשביל זה, ואנחנו כביכול הקמע, אנחנו עגל הזהב שלהם, שאנחנו מחזיקים את ערך המטבע בעולם. זה משהו פלאי, חלק מהפלא שעליו רצינו לדבר, אבל בואו נתמקד כרגע בנקודה שלנו. מה הנס הגדול שאומרת לנו התורה בפרשת בו, ההגדה שאתה צריך לספר לבנים, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. לכאורה אנחנו צריכים לספר את הגבורות שלנו. כותב רש"י, שחקתי. אז הנה יש לך ראיה ממקור שאנחנו צריכים לספר יותר להתמקד על הגבורה שלנו. אבל אומר לנו המשך חוכמה, עם ישראל הוא לא כמו שאר הגויים, שכאשר יש להם יום ניצחון על אומה אחרת, הם חוגגים אותו ביום שהם חוגגים ומראים כמה אנחנו גיבורים, אנחנו נגזור להם גזר דין מוות למחבלים שלהם. לא, אנחנו לא חוגגים את זה ככה, אומר המשך חוכמה. המשך חוכמה אומר שעם ישראל, למרות שכתוב בנפול אויבך, בעבוד רשעים רינה, הפסוק אומר, כן, מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה. כמו שנאמר, שמואל הקטן אומר, בנפול אויבך אל תשמח, וביקש לו אל יגל ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו ישיב מעליו אפו. אנחנו צריכים לשמוח שנעשה קידוש שם שמיים, אומר המשך חוכמה. כלומר, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, זה דבר טוב. אתה צריך לספר דבר שהוא מוביל לתהליך גאולי. אבל מה התהליך הגאולי? עוד מעט נבין אותו שהוא קשור לספר ירמיה פרק ב' שאנחנו עוד מעט נגיע לשם. איזה נקודה אנחנו צריכים לספר לילדים שלנו? את אשר התעללתי במצרים. שמעתי באחת הקלטות שמספרים, כביכול, מה הניצחון, מה צריך לספר ביציאת מצרים? מספרים להם כמה המצרי נחנק מאדם, פלט צפרדע ונחנק. אנחנו לא עושים ככה. עם ישראל לא צוחקים על זה. ככה אומר המשך חוכמה. אנחנו לא כמו שאר העמים, שכאשר יש להם יום ניצחון על העם שהם כבשו אותו, אז הם שמחים וחוגגים על המפלה שלהם. אנחנו לא צוחקים, אנחנו לא שמחים על זה. כמו שנאמר, בנפול אויבך אל תשמח. אז אנחנו לא שמחים על זה. לכן אנחנו שמחים רק כשנעשה קידוש שם שמיים. ואנחנו חוזרים לנקודה העיקרית שלנו. אנחנו באים לספר בהגדה על הבנים שלנו. כנגד 4 בנים דיברה התורה. אנחנו מודעים שיש מחלוקות בעם ישראל. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. אבל אנחנו צריכים לדעת להתאחד. ואם אנחנו לא נדע להתאחד, אז בינתיים מסיתים את דעתנו למלחמות חיצוניות. אנחנו רואים שבאיראן יודעים להילחם עם AI. היום המטוסים שם כולם ב-AI. והם יודעים לעשות את הדברים הרבה יותר טוב. אבל בלבנון אומרים לנו, בואו תיכנסו כולכם לתוך הבתים, כמו שהיה בתוך עזה. נכנסים, יוצאים, ועוד 1,000 נהרגים חלילה. אז זה לא דרך, וכולנו מבינים שזה לא הדרך, אבל זה נקרא תכבד העבודה על האנשים. אמר פרעה, ויקום מלך חדשים מצרים אשר, כן, לא ידע את יוסף, ויאמר לעמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו פן ירבה. לכן עומד המגזר הליברלי ואומר, הבה נתחכמה לו פן ירבה. למה? כי מה יקרה בעוד 10 שנים כאשר כביכול הוא ירבה? אז היסוד שאנחנו רואים אותו שהמלחמה הפנימית מכבידה את העול. הבה נתחכמה לו פן ירבה וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. לכן אין שום עם בעולם, כך אומר ירון זליקה, שהוא היה שר האוצר לשעבר, שיש לו מערכת, כן, של מחירת דירות יקרה כזאת, שאדם אולי ישלם עליה רק כשהוא יגיע לגיל 80. בסופו של דבר זה לא הדרך. כולנו יודעים שיש בכל העולם, גם היום באירופה, גם באיטליה, אפשר לקנות דירות במקומות יפהפיים ב$50,000. והדברים האלה ידועים. אז בואו נשים את הדברים על השולחן. אפשר לבנות בטכנולוגיה פי 1,000 יותר טובה ממה שהיום מנסים להאט ולהראות לנו כאילו אי אפשר. בלבנון נכנסים בכל בית, אין טכנולוגיה כמו באיראן. בעזה היהודים נכנסים בכל בית, והנה מה קיבלנו? הם נשארו שם. טראמפ הציע להוציא את כולם משם, לשים אותם בנגב, תשימו אותם שם, שיבנו את הנגב, שיהיה להם מה לעשות ולא יתבטלו וינסו להרוג את כל האנשים שהם לא משנה מה. אבל בסופו של דבר זה לא הדרך. אז יש מלחמה פנימית שגוררת את מי ששולט להעריך
ולהעמיס על הדור הצעיר, וזה מה שאנחנו באים להגיד בהגדה של פסח. אנחנו קוראים לכל המשפחה, הלילה הזה כולנו מסובים, ואנחנו אומרים לבנים שלנו, כנגד 4 בנים דיברה התורה. יש לנו מאבק חיצוני, אבל תדעו לכם שבכל דבר דור הקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. אבל גם במאבק הפנימי אנחנו צריכים להתחזק ולדעת. המאבק הזה נראה קשה. כל אחד שעומד לחתן ורואה את הילדים שלו מתאמצים, ואני שמעתי על ילדים כבר בגיל, לא יודע מה, בגיל 16, שעזבו את הלימודים. 50,000 אנשים עזבו בחודשים האחרונים את הארץ. בכל מקום באירופה ובארצות הברית יש הגירה חיובית. אנשים רוצים לגור שם, אבל פה יצרו מצב שאנשים רוצים, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. ככה נאמר כשעם ישראל בחטא המרגלים אמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. למה? הם אמרו זאת ארץ אוכלת יושביה. אבל לצערנו, יש לכם את כל האפשרות ואת כל הכוח לעזור לאנשים להתאחד, להיות מאוחדים בדרך אחת, להיות מאוחדים בעם אחד. יש לכם את המקורות המימון הכי גדולים שיש בעולם, שזה הצבא של ארצות הברית והנשיא של ארצות הברית, והיכולות שלנו באמת להיות מאוחדים בכלכלה טובה ומאוחדת. היום אני כבר לא מדבר על ה-AI שיכול לעשות את רוב העבודות וכבר לא צריך לגייס. לכן כל הקונפליקט הזה שמעלים עוד קונפליקט ועוד מלחמה ועוד לחץ, כביכול חייבים לגייס, כשיש לך רובוט AI פי מיליון יותר טוב מצבא שלם. אז להיכנס לכל בית, כל הדברים האלה אנחנו כבר הבנו. הדברים האלה אנחנו באים להגיד לילדים שלנו שיש עוד פלא. נכון, הקדוש ברוך הוא מצילנו ממלחמות חיצוניות, כמו שאמרנו, ארמי עובד אבי. הוא רצה, צא ולמד מה ביקש לבן הארמי, הוא ביקש לעקור את הכל. אבל כנגד זה הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ויהי חיטת אלוקים נגד כל העמים, ולא רדפו אחרי יעקב. אבל מה יהיה עם המלחמה הפנימית שלנו, שמכבידים את העול? לכן אומר הכתוב, אני אקרא לכם מהכתוב, מה אומר ירמיה הנביא? אומר המדרש, הגאולה תבוא בזכות מה? בזכות מה שנקרא עכשיו, תקשיבו טוב. אומר הפסוק, המדבר ראיתי לישראל עם ארץ מעפליה. יש פלא שאנחנו צריכים להסביר. ולמען תספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים. מה המושג הזה בא ללמד אותנו? אנחנו צריכים לדעת, ונפלנו אני ועמך. היסוד שלנו לספר שיש פלא. אני חושב שכל אחד מרגיש את זה. הוא רואה טילים שעפים מעל הראש והם לא פוגעים. אנחנו רואים שבעצם המלחמה היא לא רק נגד כל עם ישראל. אנחנו רואים שיש לאיראנים כוונה מסוימת נגד מגזר מסוים, נגד קבוצה מסוימת, וכולנו יודעים מהו. אנחנו מבינים שיש פה תהליך שמנסים אבל לכבול אותנו, כאילו תילחמו במלחמה החיצונית שלנו. יש יסוד נוסף שאנחנו נקרא אותו עכשיו. אומר המדרש, במדרש תנחומא, רבי אלעזר אומר שכאשר משה רבנו אמר לעם ישראל לקחת את המן, מלוא העומר ממנו מן, למלות מן ולשים בצנצנת ולהראות לעם ישראל. מספר המדרש שבא ירמיה הנביא והראה את המן הזה לעם ישראל. בשעה שאמר ירמיה לישראל, מפני מה אין אתם עוסקים בתורה? אמרו לו, אם אנו עוסקים בתורה, במה נתפרנס? באותה שעה הוציא להם צנצנת המן ואומר להם, הדור אתם ראו דבר השם, המדבר ראיתי לישראל עם ארץ מעפליה. זה הפלא. היה להם פלא והפלא השם בין ישראל ובין מצרים. זה האותות, זה הפלא שאנחנו צריכים להתמקד בו ולספר את הנקודה הזאת, שהוא גם נעריך על ההסבר הזה מה זה נקרא פלא. מי כמוך בעלים השם, מי כמוך נהדר בגוש, נורא תהילות עושה פלא ומפליא לעשות. הפלא הוא שבעצם כאשר אנחנו רואים יפול מצידך 1,000 ורבבה מימינך אליך לא ייגש. עם ישראל נמצאים במציאות שכאשר הם היו במצרים, יש ברד על מצרים, אבל על עם ישראל זה לא פוגע. כמו שנאמר, והחיטה והקוסמת לא נוקו. הפשטה והשעורה, אומר רש"י, שם מביא את המדרש, שהם נוקו. כי הם היו בעצם גדלים באותו זמן. אבל מצד שני אומר, כי פלאי פלאות נעשו להם. מה הפלאות שנעשו להם? מה הפלא? אומר רש"י, שכביכול, מביא את המדרש, שירד כביכול סלעי ברד, אבל עליהם הם לא פגעו. עליהם הם פגעו ועליהם הם לא פגעו. וזה היסוד שאנחנו צריכים להבין. אנחנו רואים את הטילים האלה שעפים מעל הראש. מה שנאמר, יפול מצידך 1,000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. אני חושב שכל אחד מרגיש את ההשגחה הפרטית, וזה מיוחד לנו.
אבל אנחנו חוזרים לנקודה הפנימית. הקדוש ברוך הוא מצילנו מהחיצונית. אבל אנחנו צריכים לדעת מהבחינה הפנימית, אנחנו לא עוסקים בתורה, ואנחנו מדרדרים ויורדים כביכול מההתמקדות שלנו בדבר השם, ולדעת שהוא הפלא. אומר הכתוב, כאשר ראה ירמיה את עם ישראל שלא עסקו בתורה, אמר להם, יש פלא, כאשר אתם תעסקו בתורה, יהיה הפרדה. וזו ההפרדה שאנחנו צריכים לספר לבנים שלנו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. אומר הכתוב, מה הפלא הגדול שנעשה שם? הפלא הוא שחקתי. שחקתי, וזה מה שנאמר על החיטה והקוסמת. אומר שמה, והפשתה והשעורה נוקתה, כי השעורה אביב והפשתה גבעול, והחיטה והקוסמת לא נוקו, כי אפילות הנה. זה היסוד, נעשה להם פלא. נפלו לידם סלעי ברד, ולא קרה להם כלום. אני חושב שנופלים ליד אנשים טילים, או שרואים את הטילים עפים מעל הראש, וברוך השם, אנחנו מרגישים את הפסוק מתקיים בהם, יפול מצידך 1000, ורבבה מימינך אליך לא ייגש. זה היסוד שאנחנו צריכים להתחזק ולספר לילדים שלנו, תעסקו בתורה, גם כשאתם רואים שיש מלחמה פנימית, גם כשאנחנו יודעים שהמלחמה הפנימית גררה את המלחמה החיצונית ב7 באוקטובר, כולם יודעים את זה. אבל תעסקו בתורה, והקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. בעזרת השם שלנו, פסח כשר ושמח, ובעזרת השם לדעת שהגאולה תבוא דווקא בהתאחדות. כנגד 4 בנים דיברה התורה, אנחנו צריכים להתאחד. נכון, לפעמים יש כל אחד שמושך לצד אחר, אבל האיחוד בינינו, ויחן ישראל כנגד ההר, כאיש אחד, בלב אחד, תביא את הגאולה. כך היו עם ישראל לפני קבלת התורה בהר סיני. אבל היסוד לדעת שעד שזה יבוא, לא לפחד, לא לרדת מהארץ כמו אותם 50,000 אנשים שירדו מהארץ רק בחודשים האחרונים, לא להתייאש כמו שעם ישראל אמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, זו ארץ אוכלת יושביה. אני יודע שמנסים כל פעם בגזרות שונות להגיד לנו, זו ארץ אוכלת יושביה. תכבד העבודה על האנשים וישעו בה, כן, ואל ישעו בדברי שקר, ויעסקו בה ואל ישעו בדברי שקר. זה היסוד שמנסים כל הזמן להכביד עול ולהגיד, אתם לא תגמרו את התשלום של הדירות שלכם גם בגיל 80, כמו שאומר שר האוצר לשעבר ירון זליקה. אז הדבר הזה הוא דבר מהותי לומר לנו להתאחד, אבל עד שנתאחד, אנחנו מתפללים שהאחדות אכן בו תבוא, אבל עד שזה יקרה, להמשיך לעסוק בתורה. אומר ירמיה הנביא, למה אתם לא עוסקים בתורה? רבי אליעזר אומר, המן כנגד כביכול המצה, זה הלחם, עוני, שעם ישראל יצאו ממצרים עם המצות, אבל כנגדו יש את המן. אומר הקדוש ברוך הוא למען, כן, לקחת מלוא אומר ממנו מן, כן, למען ידעו דורותיכם, כי כן, את הלחם אשר אכלתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים. אל תפחדו, הנה הלחם. לכן אומר ירמיה הנביא, שכאשר לא עסקו בתורה, אמרו לו, אנחנו נמצאים בשעבוד. קושי, אנחנו חייבים לעבוד כל הזמן סביב השעון, וזה מה שאנחנו מרגישים, כולנו מרגישים את זה, אבל היסוד זה, אל תפחדו. אומר להם, באותה שעה הוציא להם צנצנת המן, זה אותו כביכול מצה, אותו מן, לחם אבירים, לחם שירד לעם ישראל מהשמיים. אני האכלתי אתכם, זה היה הפלא. המדבר ראיתי להם לישראל, אתם חושבים שלא היה להם, הם חיו במדבר, והם כביכול לא היה להם ממה להתקיים, אלא עם ארץ מהפליה, היה להם פלא, וזה הפלא, כן, שאנחנו אומרים, מי כמוך באלים השם, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות עושה פלא. הקדוש ברוך הוא יפלא בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, אשר יפלה ישראל. זה בעצם ההפלאה שאנחנו צריכים להתמקד. אנחנו לא שמחים בנפילת אויבינו, אומר המשך חוכמה. אנחנו לא שמחים כאשר מישהו אחר מפסיד. אנחנו שמחים כאשר עם ישראל מתאחד, אבל כאשר אנחנו ממשיכים בגאולה שלנו, ולדעת שאנחנו שמחים בדרך שלנו לדעת שכאשר עם ישראל עוסקים בתורה, אז הגאולה שלנו מגיעה גם בדרך של פנימית, שהפרנסה תתגלה ובו תבוא בעזרת השם, וגם בדרך חיצונית שהקדוש ברוך הוא יצילנו מידם.